שלום לכם, תודה שאתם מצטרפים אליי, תודה שאתם מקשיבים, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-28 בדצמבר 2015, ירח באריה, יום עם הרבה אנרגיות טובות בתוכו, קודם כל יש לנו משולש היום לשבתאי ומשולש לאורנוס שמלווים אותנו ככה לאורך היום, אלה שני אספקטים נהדרים בעניינים של עבודה, של עסקים, זה אספקטים שנותנים לנו בעצם להיות עצמנו, לחשוב מחוץ לקופסה ולקדם דברים בדרך חדשנית, ומצד שני לעבוד יפה גם עם גורמי סמכות וגם באופן כללי להיות יותר מפוקסים ויותר אחראיים ולקחת דברים קדימה לעשות את מה שאנחנו צריכים לעשות. תזכרו שבשמיים יש כרגע את המרובע בין מרס למרקורי, אנחנו צריכים להיזהר מסיכונים מיותרים ופשוט לא לקחת אותם. וכשאני מתכוון לסיכונים מיותרים, אני לאו דווקא מדבר במובנים של תכנונים של דברים חדשים או של עשייה עסקית, אני מדבר על זה יותר מבחינת פעילויות שאתם עושים, תחבורה, אנחנו מדברים על רכב, אנחנו מדברים על אופניים, אנחנו מדברים עליכם הולכים אפילו בדרכים, או פשוט להיזהר גם כשאתם מנקים את הבית, גם כשאתם עושים התעמלות, זה זמן שנתון לתאונות, אז בשבוע הקרוב יש להיזהר. בסך הכל, ערב מאוד נעים מצפה לנו עם שמש שעושה בשישית לנפטון. זה זמן שקודם כל אנחנו יכולים להיחשף אל הציבור, אנחנו יכולים לשלוח את המסר שלנו. אם יש לכם איזשהו תפוצת נאטו שאתם צריכים לעשות, הערב הזה הוא ערב מצוין לזה. זה זמן שאנחנו יכולים להגיע אל אנשים. זה זמן שאנחנו גם יכולים ליהנות מדברים שהם טיפה יותר רוחניים, אמנותיים ועדינים באופי שלהם. אז שיהיה לכם יום שני מצוין, תודה שהקשבתם, אני אהיה כאן מחר, ואני מקווה שגם אתם להתראות.